הגעתי לאורן זריף עם בעיה של דורבן, דלקת בעקב של הרגל, שזו דלקת מאוד חזקה, לא יכולתי לדרוך על הרגליים, לא יכולתי בוקר לקום ולעמוד על הרגליים, הייתי חייבת לנוח חצי שעה לפני שהתחלתי להתהלך. אחרי מספר טיפולים, אורן עזר לי מאוד, הדלקת נעלמה, הכאב נעלם כלא היה. אני מאוד מודה לך אורן, עזרת לי מאוד. אשתי סבלה מדורבן והיה לה קושי מאוד גדול בבית להתאמץ כל מיני דברים, גם הילדים, גם היא עצמה. וברוך השם אחרי שניים שלושה טיפולים שהייתה אצל אורן, שאני המלצתי מאוד על זה, וברוך השם היא יכולה ללכת על הרגל בלי שום בעיה. אנחנו מאוד מאוד מודים לך על הטיפול שעזרת לנו מילדים. אני מסכימה שתשים את התמונה שלי בעיתון, כדי שאנשים גם כן יתעודדו ויראו שאורן באמת יכול לעזור לכל בן אדם. אני אומרת, ברוב המקרים כמעט בכל הבעיות, והייתי אומרת אפילו בכל הבעיות, ושווה לנסות, שווה לראות.